נקרא מהספר להצליח בכוח המחשבה, עמוד 36 למטה. ונדבר על המעשה של אופטימיות ופסימיות, אופטימיות ופסימיות. מה טוב יותר? לכאורה, אנשים אומרים, תהיה אופטימי, תהיה אופטימי, תהיה אופטימי, אבל האם באמת להיות אופטימי זה יותר טוב? יש הרבה אנשים שאומרים שהם מראש מצפים לגרוע מכל, ואז אף פעם לא יכול לקרות להם דבר רע. אז אולי באמת להיות פסימי זה יותר טוב. כאשר יש לאדם ספק לגבי מה שיקרה בעתיד, במצב כזה אופטימיות היא כאשר הוא מקווה לטוב ומאמין שיהיה טוב, ופסימיות היא כאשר הוא מעדיף לחשוב שלא יהיה טוב. זאת אומרת, קודם כל ניקח כעיקרון. מה זה בכלל אופטימיות ומה זה פסימיות? כאשר יש לאדם ספק מה יקרה בעתיד, אז אם הוא מהמר או מקווה שיהיה טוב, או מהמר שיהיה טוב, אז הוא נקרא בן אדם אופטימי. אבל אם הוא אומר כנראה שיהיה דבר, אז הוא בן אדם פסימי. ואם הוא אומר אני לא יודע, אז הוא לא אופטימי ולא פסימי, הוא סקפטי. אבל אופטימי פירושו שהוא חושב שיהיה טוב, ופסימי פירושו שהוא חושב שיהיה רע. ואם יתבונן ונראה, בעיני נראה, כי יש לשתי צורות החשיבה האלו יש יתרונות וחסרונות. יש יתרונות גם לאופטימיות ויש יתרונות גם לפסימיות. האופטימיות מאפשרת לאדם להרגיש טוב יותר בהווה, אך היא לפעמים מסתירה ממנו את הסיכונים שיש לו בדרך. האופטימיות נותנת לאדם להרגיש טוב ברגע הזה. כשבן אדם אופטימי הוא מרגיש יותר טוב. בן אדם שהולך בתאי הגזים והוא מדמיין שהוא הולך, שהוא הולך ברכבות לתאי הגזים והוא מדמיין שהוא הולך למצוא עבודה, אז טוב לו, הוא בן אדם אופטימי, הוא אומר אני הולך למצוא עבודה. אבל האופטימיות שלו דפקה אותו, כי אם הוא היה פסימי והוא אומר רוצים לדפוק אותי, הוא לא היה עולה לרכבת מלכתחילה. זאת אומרת, שלמה בעצם הרגו אותו? כי הוא היה אופטימי, הוא היה אופטימי, הובילו אותו כצון לטבח, והוא היה אופטימי, אומר, כן, זה לא לצון לטבח, זה בכלל רוצים לסדר לי פה העבודה הטובה, בכלל מנהדים אותי, רוצים לשדרג אותי בכלל בקריירה. זאת אומרת שהאופטימיות שלא דפקה אותו, אבל הפסימי שאומר, כל דבר מנסים לדפוק אותי, אז מלא הוא לא מסתכן. או לדוגמה, אלה שאומרים שהכל לטובה, הכל לטובה, הכל לטובה, ולמה בסוף זה מזמבר אותם? כי בסופו של דבר אומרים שזה לא לטובה. מה לטובה? איפה אותו טובה שחיכית לה? זאת אומרת, גם סבלת 70 שנה, גם חשבת שזה לטובה, וגם בסוף אכלת קש. אז מה עזר לך לטובה הזה? לעומת זאת, הפסימיות גורמת לאדם להרגיש פחות טוב בהווה, אך היא מאפשרת לו לא לחיות באשליה, אלא לראות גם את הסיכונים ואת הצדדים הפחות טובים של המצב. אלא בעצם שהוא פסימי, שהוא מבין מה האמת, עכשיו לא, מבין מה האמת זה לא פסימי ולא אופטימי, זה כבר סיפור אחר. בן אדם אבל שהוא פסימי, שכל דבר הוא חושב שזה לרעתו, אז מה זה נותן לו? נכון שהוא לא טוב לו בחיים, אבל מצד שני הוא גם מציל את עצמו מכל מיני סכנות. למה? כי האופטימי, שהוא כל דבר שקורה לו, הוא חושב שזה לטובה, אז הוא מסתכן, אז הוא לפעמים נכנס לסיכונים מיותרים, אבל הפסימי שמבין שאולי רוצים לדפוק אותו, שאולי רוצים לעשות לו דבר רע, אז הוא מציל את עצמו מסכנות. ואז מה הטוב יותר באמת, אופטימיות או פסימיות? תשובה, המצב האידיאלי הוא לראות את המציאות כפי מה שהיא באמת. על האדם לא להיות אופטימי ולא להיות פסימי, אלא להיות מציאותי. כאשר האדם לא רואה את האמת ולא מבין מה בדיוק יקרה, על ידי זה יש לו את ההתלבטות, האם לקוות לטוב או לא. והדבר הטוב ביותר הוא שהאדם ינסה לראות את הדברים כפי מה שהם באמת, ואז במילה הוא לא צריך להיות לא אופטימי ולא פסימי, מאחר שהוא מציאותי. מה זאת אומרת? מצד האמת בן אדם צריך להיות אמיתי. ולהיות אמיתי באמת באופן מוחלט פירושו להבין שאין הבדל בין טוב לרע. ואחרי שהבנת שאין הבדל בין טוב לרע, עכשיו במילה, האם אתה חושב שבנפרדות יהיה טוב או רע, זה לא משנה, אין לי מושג מה יהיה מחר. יכול להיות שיהיה ככה, יכול להיות שיהיה ככה. אני לא מקווה לטוב ולא מקווה לרע, כי זה לא משנה. אם בן אדם בטוח ב-100% שהכל טוב, אז הוא לא אופטימי והוא לא פסימי. כי מבחינתו זה לא משנה, יכול להיות שמחר יהיה דבר רע, אבל גם הרע זה הוא טוב, אין עם זה שום בעיה. למה לשקר ולהגיד שמחר יהיה טוב? למה לשקר ולהגיד שזה לטובה, אם גם רע זה טוב בכלל? אז למה להגיד שזה לטובה בכלל? בתכלס, אל תהיה אופטימי ואל תהיה פסימי, תהיה מציאותי, מה האמת, תבדוק, מה האמת, זה טוב או רע, מה יהיה? ואם אתה לא יודע, תגיד אני לא יודע, לא לבלבל את המוח, להגיד אני אופטימי, תהיה אופטימי, תהיה פסימי, אני לא יהיה לא אופטימי ולא פסימי, ואם אני לא יודע, אני אגיד שאני לא יודע, ואם אני בספק, אגיד שאני בספק. אל תשקר, אל תגיד אופטימי ואל תגיד פסימי, תגיד מה האמת. ואם אתה לא יודע, תגיד שאתה לא יודע, זה הכל, תהיה ספקני. כמו, ומה להרגיש? תרגיש שאתה לא יודע. תגיד לא יודע.
כמו כן יש להוסיף, כי העניין הנעל נכון גם לגבי כל שאר התחומים שיש בחיים. בכל פעם שיש לאדם ספק באיזה עניין, הדבר הטוב ביותר הוא לנסות לברר את האמת, וכאשר האדם רואה את הדברים כפי מה שהם באמת, על ידי זה הוא מקבל פטור מכל ההתלבטויות השונות, שנובעות אך ורק מחוסר ידיעת והבנת הדברים כפי מה שהם באמת. כאשר האדם לא רואה את האמת, וחושב שיש הבדל בין טוב לרע, אז הוא כל הזמן מסתבך אם להיות אופטימי או להיות פסימי, להיות עם ביטחון עצמי או בלי ביטחון עצמי, לעשות ככה או לעשות ככה. אבל אם הוא רואה את האמת, והבין שהכל אחד, זה לא משנה לו כבר כלום. ואז הוא יכול להיות ריאלי אמיתי ברמה של הנפרדות. ואם להתבונן בעיני נראה כי אופטימיות ופסימיות שייכות רק כאשר האדם לא מספיק מרוצה במצב שלו ברגע הזה. כאשר יש לאדם ספקות וחששות לגבי העתיד, הדבר הזה גורם לו לכך שהוא לא יוכל להיות בשקט נפשי ברגע הזה, ואז הוא מנסה להיות אופטימי כדי לחשוב שהכל יהיה טוב וכדי להירגע ברגע הזה של ההווה. למה בעצם האדם מנסה להיות אופטימי? כי כרגע רע לו. למה רע לו? כי הוא מפחד. הוא אומר, אולי יקרה לי דבר רע, אולי יקרה לי דבר רע. הרי אם האדם היה בטוח שיקרה לו דבר טוב, למה שהוא לא צריך להיות אופטימי, כי הוא בטוח שיקרה לו דבר טוב, למה האדם מנסה להיות אופטימי? כי הוא מפחד שאולי יקרה לו דבר רע. ואז הוא מנסה לשכנע את עצמו שיקרה לו דבר טוב, כדי להיות רגוע. או השקר האחר של הכל לטובה, אבל אדם רע לו, והוא לא מרוצה מזה שרע לו, אז הוא משקר, הוא אומר, תקשיב, זה לטובה, זה... אבל לא מבין למה זה טובה. כן, אבל זה לטובה, זה לטובה, אחרי שאתה תמוד, אתה תבין למה זה לטובה, כל מיני סיפורים כאלה ואחרים. ולמה הוא עושה את כל השקרים האלה? כי עכשיו רע לו. אם היה לו טוב, הוא לא צריך לשקר שזה לטובה. אך כאשר יש לאדם הסתכלות נכונה על החיים, וכאשר אדם יודע לקחת את הכל בפרופורציה הנכונה, דהיינו, וכאשר אדם מבין טוב יותר את המציאות וחי איתה יותר בשלום, דהיינו שהוא מבין שהכל מצד האמת זה בכלל אחד, והכל מצד האמת זה בכלל טוב, ושום דבר לא משנה, וטוב ורע זה אחד. על ידי זה, האדם לא מפחד ממה שיהיה בעתיד, וממילא הספקות שלו לגבי העתיד לא משפיעות על מצב הרוח שלו בהווה. וכאשר האדם מסוגל להכיל בתוכו את חוסר הידיעה שלו לגבי העתיד, ולא לחשוש ממה שיקרה לו בעתיד, על ידי זה הוא לא צריך להיות לא אופטימי ולא פסימי, אלא יכול לראות את הדברים כפי מה שהם. כי כל זמן שיש לאדם חששות מהעתיד, הרי שיש לאדם אינטרס כלשהו האם להיות אופטימי או פסימי. זאת אומרת, כל זמן שהאדם לא מבין שהכל טוב, אז יש לו אינטרס ברור לומר שיהיה טוב. כי הרבה יותר קל לחיות במציאות שאתה חושב שיהיה טוב. בדיוק כמו השקר שהחליטו שהמציאות שלנו היא לטובה. למה החליטו שהמציאות שלנו היא לטובה? זה לא נכון, המציאות שלנו היא לא טובה. היא לרעה. הרע קיים לא לטובה, הרע קיים כדי לעשות רע. התכלית של הרע זה כדי לעשות רע, לא תכליתו לטובה. אם היו רוצים לעשות טוב, היו עושים טוב. לא צריכים לעשות גם רע בשביל לעשות לך טוב. היו יכולים ישר לעשות טוב. התכלית של הרע זה כדי לעשות לך רע. אבל למה בן אדם משקר? למה אדם אומר זה לטובה? כי הוא לא טוב לו עם זה שרע. לא טוב לו. ואז הוא אופטימי, אומר זה לטובה. אחד אומר, זה לא לטובה. אחד אומר, זה לטובה, זה לטובה, זה לטובה. אבל למה הוא אומר שזה לטובה? כי כשהוא אומר שהרע שקורה לו זה לטובה, זה גורם לו להרגיש יותר טוב עכשיו. אבל אם הוא היה מספיק טוב עם המציאות, היה לו מספיק טוב, אז ממילא הוא לא צריך להיות אופטימי, הוא לא צריך להגיד זה לטובה. כי גם זה לרע זה טוב. כי גם הרע זה טוב, אין עם זה שום בעיה. למה זה טוב זה שאלה אחרת? למה זה טוב מצד האמת? כי זה אחד. אך כאשר האדם חי בשלום עם המציאות ויודע למצוא את הטוב שיש בכל דבר, מה זה הטוב שיש בכל דבר? האחדות. השכל של האחדות, אין דבר כזה טוב, בשום דבר בעולם אין טוב. כל טוב יש בו גם רע. הדבר שאני אומר, הטוב שיש בכל דבר, הכוונה היא האחדות. מהפרספקטיבה של המציאות, הכל טוב באותו מידה. זה הכוונה הטוב שיש בכל דבר. על ידי זה, הוא לא חושש מכך שבעתיד יקרה משהו נגד רצון, וממילא הוא לא מנסה להיות אופטימי כדי להרגיש יותר טוב, והוא גם לא צריך להיות פסימי כדי להבין שאולי הוא לא יצליח, אלא הוא פשוט מציאותי, ומסתכל על דברים כפי מה שהם ומקבל אותם כפי מה שהם. בן אדם לא צריך, ברגע שבן אדם מבין את האמת שהכל אחד, שזה נקרא הטוב שיש בכל דבר, הטוב שיש בכל דבר פירושו האחדות של המציאות. על ידי שהאדם מבין את האחדות של המציאות, אז אין לו שום בעיה לראות שהוא הולך להיכשל ולהגיד אני הולך להיכשל. אין לו שום בעיה להגיד מחר יהיה גרוע. אם הוא חושב שמחר יהיה גרוע, מה הבעיה? אז מחר יהיה גרוע, נכון? אז אתה הולך למות, הולך למות. מה הבעיה בזה? למה אתה צריך לשקר ולהגיד שאתה בן אדם חולה? אומרים לו, תאמין שתהיה בריא, תאמין שתהיה בריא. למה? ואם הוא הולך למות, תגיד לו, אתה הולך למות, תגיד לו את האמת. מה הבעיה בזה? זה הולך למות, למות. בכל מקרה, בין כך ובין כך הוא צריך למות. מה זה משנה, למות עכשיו, למות בעוד שנה, למות בעוד 10 שנים. מה זה משנה כל כך? אבל בעיקרון, אם אתה מבין שהכל אחד, אז אתה לא צריך לשקר, להגיד יהיה טוב. לא, כי גם הרי זה טוב. אין לי שום בעיה.
ונסכם, הדבר הטוב ביותר הוא להסתכל על המציאות כפי מה שהיא, לא צריך לקוות לטוב ולא צריך לחשוש מכך שיהיה רע, אפשר פשוט לנסות להבין טוב יותר את המציאות ולחיות אותה בשלום. מי שיבין את המציאות באמת, יבין שהכל טוב, ואז הוא לא יהיה אופטימי ולא יהיה פסימי ולא יבלבל את המוח, אלא יבין שהכל טוב, ובזה נגמר הדיון.